הגנה בהתחלה ולאחר מכן בהתקפה. טוב. מעניין. כן. טוב, נעבור ל-NBA קודם או נעשה בדיחות? לא, תעשה בדיחות, אחי, מה? ומה אני באתי פה? בדיחות? שיהיה לך בדיחות בעברית. בדיחות בעברית, איזה כיף. יום אחד הלכתי ברחוב ואנשים זרקו על החצים, לא הבנתי מה המטרה. די, סע כבר, נו. למה הפרצוף הזה חייב להיות כזה ארוך? למה אתה חייב לעשות את זה כזה ארוך? אוקיי, בסדר, בסדר. שמעתי ש... עושים פה מסיבה בלעדיי, אף אחד לא רוצה את זה יותר טוב ממני. איך? תמשיך. אוקיי, שמעתי שעבדים, אתה יודע, פעם עבדים, באמריקה, כן, לא משנה, עבדים התמכרו לסמים קשים. עכשיו, זה יצר בעיה, כי כל פעם, כי לקחו אותם לשוק וסחרו בהם, אז כל פעם שקנו אותם, הם כבר היו מכורים. כאילו, אתה צריך לקרוא לזה סקשן של בדיחות קרש. אוקיי. כל יום תלמידים שלי לומדים משהו חדש. היום הם לומדים על החופש, ומה זה אומר? מחר הם לומדים על סמים. כל מה שנשאר ללמד אותם זה איך לעשות סמים בחופש. קל. קל. אוקיי, איך קוראים לאסיאתי ג'יגולו? מובטל. מובטל? כן. זה לך טוב. זה לך טוב. מה, עם כל הדנסינג בר האלה? כן, כן, כל מיני, כן. דנסינג, אתה אוהב את הדנסינג? את הדנסינג בר זה איזה גועל נפש. איזה גועל נפש. פשוט אוהבה, אחי. גועל נפש. פשוט גועל נפש של דבר. כן. איזה... איך האנשים האלה לא מקבלים איידס אחרי 3 דקות, לא יודע. פשוט, זה דברים שאני לא רוצה לעשות בחיים, אבל קצת מסקרן, אין ספק. אתה מסתכל? אוקיי. אוקיי. לשים קצף ולהתחיל. אני, אתה היית, לא משנה, בוא נמשיך, בדיחה אחרונה, פיליטון אחרון, פיליטון אחרון. פיליטון. פיליטון אחרון, פיליטון אחרון, תודה ברלד, פיליטון אחרון, בדיוק פתחו פארק שעשועים ענק לתיירים בקפריסין. וואה, זה אמור למשוך הרבה ילדים. עוד דבר שמושך מלא ילדים לקפריסין, בריטיות. אני אסביר לך את הצחוק הזה. ג'ים קרי אמר פעם שהשירים הם לא צוחקים רגיל. הם לא כאילו, וואי, זה היה טוב, אחי. לא, השירים זה תמיד כזה, וואו! וואי, זה היה טוב. הם כאילו, הם לא צוחקים באמת. עשית לשחוק מזויף עכשיו? לא עשית לשחוק מזויף? לא! אחי, תראה את הקטע של ג'ים קרי. אוקיי, אני, לא, אני ראיתי את הקטע של ג'ים. ולגבי ברלד, אם אתה רוצה, יש לי את הטלפון שלו, אתה יכול לדבר איתו. יש לך את הטלפון של ברלד, אחי? בטח, מה, ברלד מסיבות רווקים, זה שהוא משפריץ שוקו על גברים? אתה לא מכיר את זה? זה דבר במסיבת רווקים. זה מה שאתה רוצה במסיבת רווקים, שזה קבר שמן, ישפריץ עליך שוקו? וואלה, איזה כיף. איזה סרטונים, אחי, מה? על בואי והייתי ממציא. איזה כיף, איזה כיף היה במסיבת רווק. ברלד השפריץ על השוקו. ואתה רואה תוך כדי שהוא משפריץ, כולם נקראים מצחוק, נקראים מצחוק. זה ענק, אחי. לא, הוא עשה איזה 200 בדיחות לפני, נראה לי. דפק פה יום הולדת. בסדר, בסדר, אוקיי, אוקיי, אוקיי. יאללה, תן לי את הסלונג.